גלית, אנחנו בשידור. אסנת רואה אותנו. בוקר טוב לצופים בבית, בוקר טוב לצופים באולפן. לפני שמונה שנים התפוצצה פרשה מאוד... התפוצצה, גלית. התפוצצה. ואיתנו כאן היום אורח מאוד מיוחד, שהוא בעצם ברח מהקאט הסודיסטית של דניאל אמבש. ואנחנו היום אנחנו הולכים לשאול את השאלות מאוד נוקבות. ושמו הוא בנימין ברטוב. קרטוב. איזה ילד מסכן. אוי, איזה ילד מסכן. אני באתי להגיד פה שיש יותר מדי אנשים שחושבים שדניאל אמבש חף מפשע. זה נורא. זה היום. זה פשוט נורא. איך זה קרה? בעצם אתה עברת התעללות ממש סדיסטית. בסגרת היומיום. היו אנסים. אתה מתכוון לזה שאנסתי את אחותי בת השש? זה שאנסתי את אחותך בת השש, מסכן. בנימין, זה נורא, אבל אל תדאג, אתה תוכל להמשיך. ונאנס עוד בחורות יותר גדולות, גם בנות שבע, תספר לנו על אירוע פלילי. תשאל אותו, תשאל אותו התעללות, כסירות. בוודאי. כל יום אונסים, כל יום אני אונס את אחותי, כל פעם אחות אחרת. כן. ובשגרה אצלנו אונסים, בשגרה. אוי, אוי. זה נורא. קליה, קלו אותך. בטח שקלו אותי. שגילו שאני אנסתי את אחותי, סגרו אותי בחדר. אוי, זה נורא, זה קליה. זה עבדות. איך לא הבינו לליבו של הילד? נורא. אוי. בנימין, אנחנו פה איתך, אתה יכול תמיד להגיע ולספר לנו על אונסים שעשית או שאתה חפץ לעשות. בסדר? תרגיש חופשי, בפרט אם יש לך סיפורים קצת יותר עסיסיים. אנחנו זקוקים לזה, זה חסר לנו בחיים. יגאל לוקח אותי לכל מיני מסיבות, אבל עדיין לא משהו מספיק כמו שאני באמת צריכה. זה לא מספק אותי. יש לך סיפור עסיסי שיוכל לספק אותי? כן, בטח. למשל התעללות. כן. למשל... סגרתי את שלושת האחים הלא ביולוגיים שלי, הילדים של דניאל אמבה, שהיו ממש ככה רצו להציל את אבא שלהם, סגרתי אותם בכלא. וואו, איזה ילד אמיץ. נורא. איזה גיבור. אבל זה לא רק אני אמיץ. אני רוצה להגיד תודה לאמא שלי ולאחיות שלי, שביחד איתי... הצלחנו לסגור את כל משפחת אמבש. איזה משפחה לתפארת. שוקרים, שוקרים. אני שמעתי שיש שוקרים, קשירות, ערבות. אתה עברת פשוט התעללות נוראית. זה נורא. אי אפשר להגיד את זה. מה אי אפשר להגיד? פשוט תגיד, תגיד, תגיד. תגיד, תגיד, תגיד את זה, תוציא. זה לא בדיוק ככה. אבל אתה חייב להגיד, אנחנו צריכים לשמוע את זה. אנחנו צריכים לשמוע את זה. אני לא יכולה להגיד כי זה לא היה ככה. תמציא את זה, תפתח. לא, אנחנו נותנים לך. בוא נזכיר לך, אני קראתי את הכרעת הדין, אני יודע מה היה שם. תדבר על השוקרים החשמליים. בדיוק. היה לכם מטאטא בבית? היה לכם מטאטא בבית, בנימין. הנה, כסדיסטית. מטאטא, יש ראייה, ואומרים שאין ראיות. לא, זה קשה לי, זה קשה לי. את הנשות אמבש אומרות אין ראיות. היה מטאטא בבית, אומרים אין ראיות. אמרנו היה ראיות, היה מטאטא בבית. נשות אמבש גלית, מה אני אמרת? זה מה שאמרת, יואב. אז במה אתה עוסק? מה אתה עוסק, בנימין? זהו, זה הבעיה שבבית לא לימדו אותי לקחת טריפ, אקסטות, קרטונים, כלום, שום, לא הייתי... זה נורא, יואב, אנחנו עוסקים. לא לימדו אותנו אפילו בשימות כאלה. אין טיפת השכלה בבית. זה נורא, אין טיפת השכלה. אז מה עשיתי? הכל בכוחות עצמי. ואיך אתה מסתדר בחיי היומיום? אני... רגע, אני חייב רגע דקה דומייה, זה כל כך עצוב הסיפור הזה. זהו, אז אני לקחתי את עצמי בידיים, יש לי מסיבות פרטיות, מסיבות טבע שהמשטרה נותנת לי אפשרות לעשות את המסיבות האלה. כיף הכלי משטרת ישראל! היי! הם מעלימים מים, וככה הם משאירים אותי שאני ככה יכול לעשות את המסיבות שלי, ואז אני שותק ולא מספר מה שהם עשו, איך הם הכריחו אותי להיד נגד אבא שלי שאימץ אותי. ומה אם אתה בקשר עם האחים שלך? מה זה קשר? המחזיק התקים את כולם בביצים.
לביץ. אוי, איזה קשר קרוב. מיוחד, זה מאוד נוגע לביצים. אפילו הילדים של דניאל הגדולים שפוטים שלי. בעקבות מה בעצם? מה? איך יצרת את המצב האבסורדי הזה? הם יודעים את זה, אני לא יכולה לדבר על זה. זה בגלל שאנסת אותם? לא יכולה להגיד בדיוק פרטים. זה נורא מרגש שאתה לא מדבר. אמא שלי, אישה היא, היה לה כבר הבעל השמיני עכשיו. זה לא מספיק. כן. היא צריכה להמשיך. תשמע, אני מעולם לא התחתנתי, אבל גרמתי לגירושים של יואב, ואני גאה בזה. אסנת, גלית. אסנת. הוא עדיין חושב על אסתו. היא הייתה מרוקאית, זה יותר דומיננטי ממני. אמרתי לך שהיא הייתה מרוקאית, נו. לפחות משהו אחד את הבנת. הוא מתבלבל, הקדימה נראה אחורה, אחורה נראה קדימה. גלית, אמרתי לך שראיתי לפניכם את הבחורה הזאת שנראתה לי כמוך בדיוק. חשבתי, וואו. זה לא, אני לא חושבת שזה הזמן לדבר על זה עכשיו. בואי נדבר על זה אחרי שנשמע את הקטפדיסטי ואיך הם מנעו מילדיהם טריפים, אקסטות, טיפות וקוקאין. אז בנימין בר טוב, אנחנו כל כך שמחנו לארח אותך. כל כך טוב. אתה ילד כל כך נפלא. אתה ילד כל כך נפלא. אתה כל כך מדבר מהלב. אתה כל כך מדבר מהלב. זה ממש מרגש, בנימין.